שלום לכולם, בסרטון הזה אלמד אתכם כיצד להשתמש בתוכנת Yamaha Expansion Manager. לפני שמתחילים, יש להוריד ולהתקין את התוכנה מהאתר הרשמי של Yamaha. התוכנה זמינה למערכות הפעלה Windows ו-Mac. לאחר ההתקנה, נוכל להתחיל בתהליך. שלב ראשון, טעינת קובץ N27. לאחר שהצאתם מהמקלדת את קובץ ה-Instrument Info, פיתחו את התוכנה ובחרו ב-Import Instrument Info. בחרו את קובץ ה-N27 שלכם ואשרו את הפעולה. חשוב להבין, קובץ N27 מכיל את פרטי הזיהוי והמספר הסריאלי של המקלדת. החבילות שקיבלתם מוצפנות ומותאמות בדיוק למקלדת הזו. אם תטעינו קובץ N27 אחר ממקלדת שונה, החבילות יופיעו עם סימן שאלה ולא יהיו ניתנות לשימוש. שלב שני, הוספת החבילות. כעת נוסיף את החבילות באמצעות Import Pack. כאן חשוב מאוד לשים לב לסדר הבנקים. סדר הבנקים חייב להיות זהה לשם החבילה. לדוגמה, Drums Pack 087. המספר 087 הוא ערך ה-Bank Select LSB. יש להגדיר כל חבילה בדיוק לפי המספר שמופיע בשמה. אין לשנות את המספר ואין להעביר אותה לבנק אחר. המקצבים והצלילים עובדים לפי כתובת מדויקת, Bank Select LSB. אם המספר לא תואם, בזמן נגינה לא יישמע צליל, לא במקצבים ולא בצלילים. אם אתם רוצים להוסיף חבילה נוספת, ודאו שהיא נכנסת לבנק פנוי. אסור ששתי חבילות ישתמשו באותו Bank Select LSB. כפילות במספר בנק תיצור התנגשות, ואחת מהחבילות לא תפעל בצורה תקינה. שלב בניית הפאק. קובץ ההתקנה. לאחר שסידרתם את כל החבילות לפי סדר הבנקים הנכון, לחצו על המקלדת שלכם תחת Install Target. כעת תיפתחנה אפשרויות ההתקנה. לבעלי ימאחה ג'ינוס בלבד, קיימת אפשרות לשלוח את החבילה ישירות למקלדת באמצעות Wi-Fi, בתנאי שהמקלדת מחוברת לרשת. בנוסף, ניתן ליצור קובץ התקנה לשמירה במחשב באמצעות Pack Installation File.cpi או Pack Quick Installation File.cqi. את קובץ ההתקנה ניתן להעביר למקלדת באמצעות USB ולהתקין אותו. חשוב מאוד לדעת, קובץ ההתקנה הוא קובץ מוצפן. הוא נבנה לפי המספר הסריאלי של המקלדת שלכם בלבד. לא ניתן להשתמש בו במקלדת אחרת.